יש משהו מגניב במה שאנחנו עושים, וזה סיפוק אדיר. אנחנו בעצם שומרים על המידע בתוך הארגון. הנכס של הארגון הוא המידע שלו, ואנחנו עוזרים לארגון לשמור עליו. הרבה פעמים אנחנו מקבלים פניות מלקוחות שלנו, בתחילת התהליך או במהלך התהליך, שיש עובדים ששומרים את הקבצים שלהם בטלפון, או במחשב הנייד שלהם, או על שולחן העבודה, וזה לא ברשת, או במערכות הארגוניות. ברמת העיקרון, אנחנו רוצים שהארגון ידבר באותה שפה, ואנחנו משיגים את זה. אנחנו יודעים להגיע למצב שכל הארגון נמצא במקום אחד, שייך לארגון, וכל העובדים בארגון מדברים בדיוק באותה שפה. ולכן אין חשיבות לעובדים שיצאו לחופש, או לעובדים שעזבו, או לעובדים שלא זמינים באותה נקודת זמן. המידע עדיין בארגון, וכל אחד מהמנהלים או כל אחד בעל הרשאה יכול להגיע למידע, לראות מה קורה איתו. המשך התהליך או המשך הפרודקטיביות העסקית של הארגון.